בוקר, טוביה, תעשה לי בגל טוס צהובה בולגרית, בלי צהובה, בלי בולגרית, בלי הבגל, רק תחור. מצאו לי סוכר. על האש. יאללה. ליגה גרמנית, שלייקס מינכן נגד היפסטר ברלין. טקו טקו, תתקדם. ליגה מצרית רביעית, אתלטיקו מזבחה נגד אינטר משאושה. משחק קשה. שים משולש. צבא. בעיניים שבראש של יוסי ושל מנש, אני לא משקר. דמיין, אנחנו זוכים, לוקחים מונית שירות, יושבים מאחורה. אנשים מעבירים בשבילנו את הכסף לנהג, כמו אוליגרכים. ישר לצימר, בביקה. צימר, צימר? עם מיקרוגל של הביוקר, דיגיטלי? וטוסטר רובן, ואפופן קשור לקיר, ומראה עגולה, וצד רגיל, וצד המגדיל, ושקית ניילון לכביסה, והנה דוש, מים חמים, מים קרים, וספרי לבנדר, און דה אאוט. במילה אחת, רמה עולמית שימי תבורי. תראה איזה מים צלולים. אלה, לא, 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 איזה מים. מקווה. עולם. איזה כיף זה בלי אנשים, חיידק וברדקה. תאמין לי, 30 שנה של זוגיות, מפילות לך את החדק. הלך החדק. חשבת פעם, מה היה קורה אם היית מתחתן עם מישהי אחרת? כל הזמן. לא. אהבה הראשונה שלי מבני עקיבא. הייתה בחורה טובה, לב טוב. ריח של שמפו, צנועה. 4 שנים רק החזקנו ידיים. עזוב עליך עם מישהו אחר. איפה? אצלי, אהבה ראשונה. חגיגה. 30 אולי 40 טון קילו פנטרה. איפה לא התמזמזנו? בים, בסוברו, והנה בשירותים, והנה בשירותים של הבית כנסת. אללה, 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 חסרה על הימים. אביגדור, אתה חושב מה שאני חושב? אלא לראות אותם בלבד. לא לגעת. יאללה, חיים את החלום. אלו, ברכה. היי, עמוס. היי, אביגדור. וואי, השתניתם, אה? אל, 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 אתה זה שלקח לי את ברכה? אתה דבי ש4 שנים ניסה לו לגעת בה? תתבייש לך! תתבייש אתה, בן אדם בלי לב, זה בת של אולפנה, יש לה צרכים, ייבשת לה את הצורה. היא הייתה פרח מוגן? בסוברו כתבת אותה? גם בבונקר, כשביקרתי אותך בסיני. ברכה, לא רוצה לשמוע אותך! כל השנים האלה ידעתי, אתה לא בן אדם! תפסיק כבר, יא בחיין, לא יודע לתת כבוד לאישה. אני לא יודע לתת כבוד לאישה! הייתה בתולה מסכנה, אתה לא מתבייש? תגיד לי, אתה 4 שנים ככה מפה, אתה מפה נותן לי אותה שיפו? עמוס, תיזהר ממנו. איך קיביני עם אתי הנפט? לא מפנטז איתך יותר בחיים, לא יכול לראות אותך. ברור של יוסי ושל מנש, עם עוד פעם אחד, ואני ואתה באותו חדר, שיעקוץ אותי דק חשמל אולי 30-40 קילו וולט. אדיוס, אמיגוס. אביגדור! אבל חרם, יש לי גם הונגרית שנייה, כסף על הרצפה. מי נגד מי? אינטר גולש נגד אולימפיק פפריקה. יש שימום חזק על גולש. הלאה. הלאה, גולש, יאללה. ברור של יוסי ושל מנש. הלאה. הלאה, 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 הלאה. הלאה, הלאה, הלאה.